אהלן, צופי וצופות ערוץ 20 היקרים, אני מוטי קסטל, ואני יש לי את הכבוד והזכות להיות איתכם כאן, מעכשיו ועד השעה 4. אתם מוזמנים לכתוב לי כאן, בתגובות בפייסבוק, כל שאלה שיש לכם על סדר היום, ואנחנו נדבר עליה. אני אתחיל בינתיים לדבר על הנושא של מערכת המשפט, שהשבוע סיפקה לנו באמת בלי סוף כותרות, ואני אקרא את התגובות שלכם כאן, כשתתחילו לשאול, ונדבר על כל מה שבא לכם. אתם מוזמנים גם לשתף את הסרטון הזה כדי שכמה שיותר חברים יוכלו להשתתף. ואנחנו מתחילים. אני רוצה לדבר היום על להתחיל דווקא בסיפור הדריסה שקרה השבוע, אירוע טרגי מאוד ברחוב החומה השלישית בירושלים. נהג הסעות ערבי שנקלע לניסיון לינץ', לא פחות, ניסה להימלט ודרס למוות את איתמר בן אבו, זיכרונו לברכה. האירוע הקשה והטרגי הזה מצער מאוד, אבל צריך להבין, נהג שנקלע לניסיון לינץ', מטבע הדברים ינסה לברוח. נכון, אנחנו לא חוקרי משטרה, והחוקרים תפקידם לחקור ולבדוק, האם ייתכן גם שהיה אלמנט של זעם והחלטה אולי לדרוס בכל מקרה, לא נראה ככה, אבל מה שלטעמי לפחות, נהג שנקלע לניסיון לינץ', והרג בטעות הוא קורבן, הוא לא רוצח, והוא לא, לפי מה שנראה לפחות, והוא לא העבריין בסיפור הזה, ולכן המעצר שלו, של יומיים, תמוע מאוד ואפילו מקומם, כי תחשבו על עצמכם בסיטואציה חלילה, מישהו מכם נקלע לאיזשהו כפר עוין, ומבצעים בו לינץ', ואז הוא מנסה להימלט ימינה שמאלה, ובטעות פוגע בהמון, גם שיקול הדעת מאוד מוגבל בשעה כזו, ולכן הדבר הזה מקומם. יש פה תופעה במדינת ישראל, שאנשים שהם הקורבנות הופכים לעבריינים, או אנשים שהחשדות נגדם כבר בשלב מוקדם הופכים לעבריינים, והדבר הזה הוא מקומם מאוד. ראיתי ברשתות החברתיות שאנשים כותבים על משפט נתניהו למשל, שאם יצליחו להפיל אותו, מי יודע מה יעשו לאזרח הפשוט. ואני אומר לכם, כבר היום אתם לא יודעים מה עושים לאזרח הפשוט. הרבה מאוד אזרחים במדינת ישראל שהואשמו או קיבלו תלונה מהבן אדם הלא נכון, או נפלו לידיים של השוטר הלא נכון, או נקלעו לצומת בהפגנה הלא נכונה, הגיעו לבתי משפט, ושם אמרו להם, בואו נעשה, תעשו איתנו איזושהי עסקת טיעון, כי חבל, השופט, או שאמרו להם בחקירה, השופט ירשיע אתכם, וחבל, אתם לא תיצאו מזה, ולכן אנשים חתמו על עסקאות טיעון, שלא היו ולא נבראו, האשמות נגדם כמובן, הסדרים מוגנים שהתכלית שלהם למעשה במקום שהראיות חלשות או שאין באמת אשם גדול לבן אדם, אם הוא צעיר או נטול עבר פלילי, נעדר עבר פלילי וכדומה, ואנשים רבים יושבים היום בכלא אפילו, לשב, אנשים שחוו מעצרי שב ודברים מקומים עם הסוג הזה, וזה דבר שמתחבר גם לכל הנושא של מערכת המשפט הישראלית, שהשבוע למשל השופטים פתחו על נושא הגיור, פתאום החליטו להם על דבר שנמצא כבר בדיונים בכנסת, שנים ארוכות ולא הצליחו להגיע למתווה, מחליטים, אנחנו אלו שנקבע לכם, וכל אחד יוכל לעשות גיור רפורמי ולהיות תושב ישראל, מה שכמובן לא צריך להרחיב את הדיבור על כך, מה זה עלול לגרום למדינה. פשוט אסון, מערכת המשפט הישראלית עושה דין לעצמה, מחליטה, מתערבת לנו, מי הוא יהודי, מה נצפה, אם אנחנו מתחברים להחלטת השופט פוגלמן השבוע, שהוא שופט שמאל קיצוני, יודעים את זה, הוא גם בוגר קרן וקסנר, והוא מחליט שראש הממשלה בנימין נתניהו, שהתראיין לתוכנית סטנדאפ דקה לפני הבחירות, זוהי תעמולת בחירות. ומה? הבוחר הסביר, זוהי הבחינה שלו, מי הוא הבוחר הסביר? אני חושב שהבוחר הסביר, יש לו את השכל לדעת מה תעמולת בחירות ומה לא, כי הרי כשאתם יושבים וצופים בתוכנית סטנדאפ לפני הבחירות, מן הסתם אתם יודעים שראש הממשלה נתניהו או כל מועמד אחר בא להעביר את המסרים שלו תוך כדי הסטנדאפ הזה. אז בחיית, מה זה הבדיחה הזאת? וגם אנשים רבים שהיו בתוכניות בידור אחרות וממש לא בוטלו דקה לפני השידור. תכף נרחיב על זה, בינתיים בואו נראה מה אתם כותבים לי. שואל אותי כאן רענן נאוס, תגידי את זה נכון, בוחרי הימין שבחרו עבור בנט, האם יבחרו עבור סמוטריץ'? תראה, אני לא אגיד לך למי לבחור, אני רק אוכל לומר דבר כזה. כרגע גוש, הימין מה שנקרא, בנט לא ברור אם הוא בגוש הימין או לא. הוא מהמם את המסרים שלו, הוא מדבר על כך ש
הוא פתוח להצעות, הוא לא אמר אני אלך עם נתניהו, ויתרה מזאת, יש הרבה יותר מרמז שהוא עלול ללכת עם יאיר לפיד. ולכן, אם רוצים שיהיה לנו ממשלת ימין, וכזו יציבה, לדעתי צריך לבחור במפלגת ימין מובהקת, כזו שמצהירה לפחות שתלך עם הימין, ולא נותנת כל מיני ספקולציות על, וזוזות על הדעה הפוליטית שלה, פתאום מימין לשמאל, כל הדבר הזה שאנחנו רגילים לראות, והוא עצוב מאוד. ארז צדוק, מחמיא לי כאן, תודה רבה, ארז היקר. כותב לי כאן, כותבת לי שרונה, שרונה פלדמן, איזה שטויות אתה מדבר, ראו בסרטון אף אחד לא נגע בו, יכול היה לעזוב את הרכב ולא לדרוס. אז שרונה יקרה, אני הייתי בזירה, אני גם ראיתי את מצלמות, גם מצלמות הרכב, שעליו למעשה נדרסתי תמר בן אבו, וגם את הסרטון הידוע שצילם יהוידע בן ציון, ורואים בפירוש ובוודאות שפגעו באותו נהג הסעות, פגעו בו, פתחו לו את הדלתות, אנשים שהיו במקום מעידו לי, שניסו לשרוף לו את הרכב מבפנים, ואני אומר, חס וחלילה, אף אחד מאיתנו לא רוצה להיות במקום אותו נהג, ולהיות בסיטואציה קשה שכזו, אז בואו לא נדון אותו. נכון, אתם יודעים, כשרשמתי איזה ציוץ בטוויטר, שהנהג הזה לא צריך להיות במעצר, קיבלתי תגובות מאוד קשות, והזעם גם מובן, ולפעמים יש גם נטייה לאנשים להגיד, טוב, אם הוא ערבי, אז כנראה הוא עשה את זה בכוונה. חברים, צאו רגע מפוזיציה, תחשבו, בגלל שאבא שלו היה, נכון, יש פה כל מיני רמזים שיכול להיות שהיו עוד כיוונים לנושא הזה, אבל כשבן אדם נקלע לסיטואציה קשה ופירית, ואני מכיר לצערי את הנושא הזה מקרוב, אני נמצא בשכונות האלו, אני גר שם לא רחוק, ואני רואה כיצד בסיום הפגנות, ובסיום מוצאי כל מיני חגים, פשוט נוער שוליים, אלים וקיצוני, פרוע ועבריין, תוקף בפרעות, במיוחד רכבים של ערבים, כן, זהו ניסיון לינץ' של כל דבר, באבנים, במקלות, בבקבוקים ובכל הבעל היד. כמה וכמה פעמים אני, כשהייתי בזירה, זזתי הצידה, כי ידעתי שעלול להתרחש אסון. הכתובת הייתה על הקיר, או במקרה הזה על הכביש. זה דבר מסוכן, ודבר שצריך לעצור אותו. משטרת ישראל, לטעמי, שוב, לא נהגה באחריות, במקום לשים שם, במקום הזה, כוח של שוטרים, ולאורך כל הערב, או לעצור את המתפרעים, עד לרגע זה לא נעצר אפילו מתפרע אחד, כשחלק מהאנשים ניתן לזהות אותם על פי הפרצופים שלהם. ראיתי לצערי גם לינץ' שעברו ניידות משטרה שנקלעו לאירועים האלו. זה דבר מטורף, זה דבר אבסורדי, והדבר האחרון שאנחנו יכולים לעשות בשלב כזה, כשאנחנו רואים תמונות כל כך קשות, זה לדון את הבן אדם ולומר, אני הייתי נוהג אחרת. להגיד לצאת מהרכב ולברוח זה קל, אבל כשאנשים האלה יצאו מהרכב, ראיתי כמה וכמה פעמים אנשים שיצאו מהרכב, והוקו מכות קשות ורדפו אחריהם, מראות קשים ומזעזעים, אז זוהי דעתי, ואני לא מתנצל עליה. הקורבן הוא קורבן בכל לאום, ובכל מין וכל זהות שהוא יהיה. ג'וליה נגר חסן כותבת, אין עליך מוטי. תודה רבה, ג'וליה יקרה, זה מאוד נחמד לקבל מחמאות. אתם מוזמנים להמשיך עם זה. יוסף חסון רושם, עוד הנדסת תודעה של השמאל להזוי, הפרש בין שר לנתניהו הוא כל אחד, הוא בדיוק כמו משה פייגלין. יום לפני הבחירות היו לו 12 מנדטים. תראה, יוסף, ההפרש בין שר לנתניהו הוא הפרש עצום, אין ספק. והניסיון הנדסת התודעה שאתה מדבר עליו, שהתקשורת עושה לנו, זה דבר הרי מטורף. כך למשל את נושא התחלואה. אמרו שנתניהו אמר על המצביעים שהם לא מצביעים שלו, שהם תחלואה. זה הרי ספין מכוער מן כדוגמתו, וכולם מדדים את זה, גם בכותרות, וגם המועמדים השונים, וגם שר, למרבה הצער, דברים. הרי תראו את הסרטון הזה בעצמכם, זה ברור שנתניהו לא אמר, יש פה ספינים על גבי ספינים על גבי ספינים, שיש ציפוף שורות מכל התקשורת השמאלית, שמנסים, כמו שאמרת, הנדסת תודעה זו המילה הכי שמגדירה את הדבר הזה בצורה ברורה, הנדסת תודעה, ולכן אנחנו, בוחרי הימין, אסור לנו ליפול לספינים האלה, תמיד כדאי גם לראות ולצפות בקטעים המלאים שמשדרים לנו, במיוחד מהמקומות הללו, ולראות בעיניים מה שנקרא, שלא דובים ולא יער, וממש לא כצעקתה. קסטה
אם ליברמן ימני וסער ימני, למה הם פוחדים לבוא לערוץ 20? שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. אנחנו למיטב ידיעתי מזמינים את כל הפוליטיקאים, חלקם מגיעים וחלקם הגדול או הפחדן באמת מחרימים או חוששים, הם יותר נוח להם לבוא לרעיונות מלטפים, לא כמו שהיה לאודי סגל, לראש הממשלה, ולאריה גולן, שכל אחד כאילו מנסה כמה שיותר להקות וכמה שיותר לבזות את ראש הממשלה, אולי הוא יקבל את הכתרים שלו ואת הערכה הציבורית. מביך מאוד ועצוב מאוד. כותבת רחל, כולנו מכירים את נתניהו ועשייתו, מי משתווה לו יש תקשורת מריצה עם אף עשייה, לא נותר לי אלא להסכים. תודה רבה על המחמאות, חברים יקרים. בואו נראה מה אתם כותבים. איראן יכולה להפסיק ולנסות להשמיד את העם היהודי, בית המשפט עליון עושה את זה למענה בצורה טובה יותר, האיראנים... תראה, דניאל, אני לא מדבר על איראן, ואני לא רוצה, אני חושב שהדימויים האלה הם לא... ממש לא במקומם, לא איראן ולא כלום, פשוט יש פה קומץ של שופטים, ממש אפשר לספור אותם, שהחליטו שהם הריבון, והם הדעה הנאורה, והם הדעה החכמה, והם יגידו לעם מה לבחור, ואיך, ויש מבחן של מידתיות וסבירות. מהי המידתיות? מהי הסבירות? מה שהם רואים לנכון כמובן. ניקח למשל השבוע את הפסק דין המטורף, לעצור את איכוני השבק. עכשיו, יש מקום של באמת פגיעה בפרטיות, ויש מקום לנהל דיון על זה, אבל על מה מסתמכים שופטי הבגץ? קודם כל, קראתי את פסק הדין הזה, פשוט מדהים בעוצמת ניתוקו. אתם צריכים לקרוא את זה כי זה מדהים, הם כותבים שם כך. שחרון הכוח עלול לבלבל לפעמים, כוח רב מדי עלול להטות לפעמים, ואז אני טועה, האם השופטים האלה הסתכלו במראה, האם יש מראות בכלל באולמות המשפט? אתם מדברים על שחרון כוח, אתם מדברים על השתמשת פעם אחת, התמכרת, זה פשוט בלתי נתפס, ואז השופט עמית מסתמך על חגי לוין, אותו פוליטיקאי בגלימה, שהיה יושב ראש איגוד רופאי הציבור, שאמר בביטחון רב מול המצלמות, בכמה תוכניות טלוויזיה, שהחיסונים לא יגיעו לכאן בכלל כל כך מהר, וגם אם יגיעו, מי יחסן וכדומה, עליו מסתמכים ואומרים, אנחנו צריכים להסתמך על אנשים כאלו, אתם מבינים? פוליטיקאים בגלימה שגם אחר כך יצטרפו, אנחנו למפלגות, אנחנו כרגע יוצאים להפסקת פרסומות, ישארו איתנו, אנחנו מיד ממשיכים, מוזמנים לשאול כל שאלה שבא לכם, בכל נושא, מיד ממשיכים פרסומות. תודה שחזרתם אלינו צופים יקרים, אני איתכם מוטי קסטל, ב-20 לייב, אתם מוזמנים להמשיך ולשאול כאן שאלות, כל מה שבא לכם, כל מה שעל סדר היום, ואנחנו נדבר על זה. אני ממשיך לדבר כרגע על בגץ, ההתערבות הבוטה שלו, בכל נושא שלדעתו לא עונה על הציפיות שלו עצמו ושל אזרחי ישראל הסבירים, כי הרי הם מחליטים מהי הסבירות ומהי המידתיות, ולכן הם מחליטים בשבילנו. לכן, הפעם, הבחירות הקרובות, אמרנו את זה כבר בבחירות הקודמות ובחירות שלפניהן, הן הבחירות הגורליות ביותר בתולדות המדינה, אבל הפעם זוהי לא קלישאה, יש אדישות עצומה בציבור, הציבור התרגל לכך שממשלת הימין שולטת, היא לא שולטת, כן, היא קיימת, יותר נכון לומר, ומישהו כאן כותב, הגיע הזמן שנתניהו יעשה סדר אחרי עשור ללא מעש, כותב יוסי ורוצ'רינסקי. אז אני אענה לך, יוסי, דעתי שנתניהו עשה והרבה. רק אם תשים לב, במיוחד בכל הנוגע למערכת המשפט ולתקשורת, שהרי אלו, זה המוקד השולט האמיתי במדינת ישראל, במיוחד מערכת המשפט. כשנתניהו ניסה לגעת בדברים האלה, אז התחילו כל התיקים. א', לא היו לו באמת, לא הייתה לו מעולם ממשלה ימנית מלאה, שבה הוא יוכל לממש את האג'נדות שלשמן הוא נבחר. אבל כשהוא ניסה לגעת בשוק התקשורת למשל, לעשות אותו קצת יותר מגוון, קצת יותר עם הדעה של רוב הציבור בישראל, שלא נותנים לו מספיק את הבמה ואת הביטוי, כי הרי שם אנחנו רואים לראות רק את הדעה של אותם קומץ יושב בבית המשפט העליון. הסנכרון הזה ביניהם הוא מדהים. בא נתניהו, והנה, בבקשה, מה עם תיקי ראש הממשלה? תיק 2000, תיק 4000, כל התיקי הסיקור העועד למיניהם,
זה הרי לב הסיפור. ברגע שהוא ניסה לעשות שינוי אמיתי, ולגוון ולפתוח את השוק, ושהוא לא יהיה בשליטה חד זדית לחלוטין, התחילו כל התיקים, זה מלחמת חורמה. מערכת המשפט, כל שר, או אפילו בעבר, שניסה לגעת במערכת הזאת, סוכל מיידית. יש פה מערכת, זה נשמע נורא, התרגלנו לזה כבר, אנחנו כבר נהיינו סוג של אדישים, איזה תפירת תיקים. הרי מי שקורא את התיקים נגד ראש הממשלה נתניהו, החוטים שבהן נתפרו התיקים, הם כל כך גסים וכל כך עלובים, שזה מחריד, מקומם ועצוב לראות את זה. אבל התרגלנו עוד קצת ועוד קצת, וכל ההחלטות מתקבלות אצלנו בשוויון נפש. טוב, אז גיור וחיילות לוחמות וכל מיני נושאים שהם במאבק ציבורי, זה לא משהו שאתם באים ומחליטים לכם כי ככה החליטה דעתכם. יש גם ממשלה שנבחרה והיא אמורה להחליט, ואם יש דברים שהיא לא החליטה, אז יש כנראה קושי בדבר הזה ומחלוקת ציבורית רחבה. ההחלטה הזאת שכל דבר הוא שפיט וכל דבר אנחנו יכולים להתערב ולהחליט לכפות את דעתנו, דעת המיעוט, המיעוט הקיצוני, שהרי אין באמת פלורליזם בבית המשפט העליון, הרי אם תשאלו את השופטים את דעתם הפוליטית, ואם תציצו בכל מיני פסיקות שלהם, אתם תראו שאלו פסיקות חד צדדיות לחלוטין, מוטות לחלוטין. ניקח למשל את ההחלטות האחרונות, את ההחלטה של השופט פוגלמן, גם להסרת סרטונים שבהם נראה ראש הממשלה עם חיילים, וגם את ההחלטה שלו לצנזר את השידור דקות לפני שהוא עול באותו יום, כשאין באמת זמן, וגם ההחלטה של בגץ ההמשכית, לא, זה כבר אמנם היה מאוחר, הם אומרים זה כבר בדיעבד, אבל עדיין ההחלטה הזאת, אפילו בשביל שיהיה לה תועלת להמשך, גם את זה מבטלים במחיית ודוחים את העתירה על הסף. למה? כי נוח למישהו כנראה לצנזר דעה מסוימת, הכל חד זדי לחלוטין. אז זו התשובה שלי אליך, יוסי. אני חושב שנכון, זה עצוב, אבל עד רבה, אם אתם רוצים, אם אתה רוצה שיהיה כוח אמיתי לימין, אז צריך לדאוג שהפעם יהיה רוב לגוש הימין. אין חיה כזאת להישאר בבית, אין את הפריבילגיה לאף בוחר ימני. מתי התעוררו אנשים, חס וחלילה, תעלה כאן ממשלת שמאל? הרי פעם קודמת, היה נראה שזהו, קלו כל הקיצין והולכת לקום פה ממשלת שמאל בתמיכת הרשימה המשותפת. איך הגענו למצב שאנחנו אדישים, והיום נראה לנו כבר אוקיי, הכל הסתדר בסוף, כי בסוף קרה פה איזה נס, משהו על טבעי, שאיכשהו ממשלת שיתוק שקיימת עכשיו נשארה ולא עלתה ממשלת שמאל קיצוני בתמיכת המפלגות. זה לא ערביות, הדגש האמיתי שצריך להגיד להם זה תמיכת תומכי טרור, כי הרי המצביעים הערבים או אזרחי המדינה, ערבים שרוצים להשתלב בחברה, ויש רבים מהם שרוצים את זה, ובאמת הפעם חלקם אפילו מצביעים לליכוד, למפלגות נוספות, אז זה אדרבה, זה מבורך, לא כולם, יש הרבה אנשים שרוצים לחיות בשלום, אבל המפלגות הערביות זה מפלגות של תומכי טרור, וגם מפלגת העבודה כיום עם אבטיסה מרנה, שאמרה לכתב, אל תגיד להרוג, רק להשמיד את זיכרון יעקב, בכך שיחזרו לפולניה ולארצות הברית. אלה אנשים קיצוניים, אלה אנשים מסוכנים, אני מרשה לעצמי לומר, גם אם בית המשפט הכשיר אותה, הנה עוד החלטה הזויה, שכשלא התאים להם, למשל דוקטור מיכאל בן-ארי, שהוא איש הרבה יותר מתון מאותה מראן שהתבטא בצורה מאוד מאוד ברורה, אז פתאום אין מסה קריטית לפסול אותה, ככה זה, אבל אותו היה נוח לפסול, כי לא התאים שהוא ייכנס לממשלה, אז ככה זה, עצוב מאוד הדבר הזה. בואו נראה מה אתם כותבים. אולי כדאי לקרוא לציבור בוחרי הימין שכל בית אבי דק שבני שפחתו ייצאו להצביע לימין בקריאה נואשת, ולהדגיש שבחירות אלו חייבים להיות מוכרעים. נכון, זה כבר לא קריאה נואשת, זה לטעמי ההזדמנות האחרונה, חד משמעית. אם הפעם לא תקום כאן ממשלת ימין, שתוכל להעביר פסקת התגברות ולשים את שופטי בג"ץ במקומם האמיתי, ולשים את היועצים המשפטיים במקומם האמיתי, שתפקידם לייעץ, לא להתערב בכל דבר ולא לעצור חיסונים, מה זה הדבר הזה של עצירת החיסונים? אגב, הבוקר היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, הוציא הודעה תפוצה לכל הקבוצות, שלא הוא זה שמנע את החיסונים, והוא מפרט שם את מה שלדעתו קרה באמת. רק סתם עלה בדעתי, שימו לב, חשוב לו הסיקור החיובי. הרי
בכתבה בישראל היום כבר הביאו את התגובה שלו ובעריכות, נתנו לאיזה מקום, אז סיכור חיובי, כשזה נוח להם, זה נוח להם, אבל כשזה בצד השני של המתרס, אז זה לא בסדר. אבל ככה זה עובד, כך עובדים הדברים. אם הפעם ממשלת ימין לא תקום, לדעתי, זו ישירת הברבור של הדמוקרטיה הישראלית. אפשר להגיד ביי ושלום. אולי כשנתעורר ממשלת שמאל, שתחליט פה על ביטול כל דבר שמקודש ליהדות, וביטול כל דבר שקדוש לדמוקרטיה, ותחליט את דעתה, חמץ בפסח, וכל העניינים האחרים שהם כבר עושים, פעם אחר פעם, וכבר התרגלנו לקבל אותם באדישות, אולי אז נתעורר סוף סוף. אני מאוד מקווה שלא נגיע לשם, ונתעורר קודם לכן. איציק לניאדו, מחזק את דבריי, כותב כאן, כותבת רחל, מה שמקומות ישלוטים במה לעיתונאים או אנשים שמאלנים, יש לנו מספיק ערוצים נוספים שאנחנו לא מעוניינים לצפות מהם. תראי, בעיקרון אני מסכים איתך שיש מספיק במה לאנשים אחרים, אבל עדיין אנחנו ערוץ 20, אנחנו ערוץ, הסלוגן שלנו והמוטו שלנו, הקול של העם, אנחנו מביאים את קולו של העם, גם אם הוא מצד שמאל, אבל אנחנו נותנים במה לדעות ימין ברוב המוחד של המקרים, ושיח אחד שהוא חד-ממדי וכל הזמן גם חוזר על עצמו, בלי להביא קצת מלחמת הרעיונות עם הצד השני, הוא גם לפעמים משעמם ולא רלוונטי. אנחנו סיימנו להיום, הזמן עבר מהר ונהניתי איתכם, אנחנו נתראה בעזרת השם בפעם הבאה, תודה רבה לכם על השאלות, להתראות חברים, ביי ביי.